מבוגרת, אמרתי, בטח עוד 30 שנה. אולי הנכדה שלי הובא לי את השם פה, ומישהו יבוא ויגיד לה, רוצים לדבר איתך על האיש המתה פה, והתכוונו אליי, אני נורא מקבל, או... זה עצוב, זה מצביע, זה צובט הלב, באמת. אני כל סוף שבוע הזה, יש מחור מקסים שקוראים לו דודי פטימר, שהוא, אתה יודע, גם אליי הוא שלח כאן. אז אני חושבת שהוא בסופו של דבר עושה עבודת קודש. האיש הזה, בוא נספר, האיש הזה הולך לוותיקי הזמר הישראלי העברי. שייקה, פייפה. גם אותה הוא צריך לראה ממש שבועות לפני מעבר מותה. אני חושבת שזה חשוב לנו. הוא עושה מותה גדולה, אנחנו נביא אותו לכאן. דני! כן.